תורה של הסופר מודל, טל ברקוביץ'. כשהייתי בלונדון הייתי מכורה לסטריטלי דנסינג, הייתי צופה בזה כל שבוע. ותמיד קיוויתי שאני אעשה את זה, והייתי בטוחה שאני אעשה את זה שם. ועכשיו אני עושה את זה בארץ, אפילו מקבל ערך מוסף. אני טל ברקוביץ', דוגמנית בינלאומית ושחקנית. נולדתי בטבעון, בגיל 20 טסתי למילאנו, והתחיל בקריירת דוגמנות שהתפתחה להיות בינלאומית. אני מצטלמת המון לקמפיינים של הגשת תחתונה ובגדי ים. שמתי לי המון מגזים של גברים, אני חושבת שברגע שאת מרגישה בטוחה עם הגוף שלך, אז נראה טוב על הבמה. אני בן אדם שחי על מזוודות, כל שבוע על מטוס פעמיים, 3, אז לא הצלחתי לפתח שום מערכת זוגית לאורך זמן. עכשיו אני בארץ, ואני הולכת להיות במערכת יחסים עם רקדן. אני מאוד מקווה שאני אשרוד את זה.